אני מדבר בשפה העברית ואתם שומעים אותי בתרגום סימולטני, אני רוצה לפתוח ולהודות קודם כל לסימון ולאנה על ההזמנה, על האירוח ולכל הצוות הטכני שמארח אותנו כאן, אני מודה לכם ולכל הקהל שבא לשמוע את הדברים. הדמות שאני רוצה לדבר עליה היום ברשותכם, רבי יצחק סגי נהור, דמותו של רבי יצחק סגי נהור היא דמות שהיא בעצם חידה, חידה גדולה. פירוש השם שלו בעברית, סגי נאור, אנחנו בדרך כלל מתרגמים לרוסית ולשפות אחרות כעיוור. בארמית, המילים האלה, סגי נהור, המשמעות שלהם היא הרבה אור. הרבה אור, שזה כינוי שבדרך כלל ניתן לאנשים שלא ראו מאור עיניים מימיהם, לאנשים שלא זכו למאור עיניים, לעיוורים. באופן פרדוקסלי מאוד, הדמות הזו של רבי יצחק סגי נאור, נמצאת באמת, באמת למעשה בהרבה מאוד ערפל בחשיכה ודמותה החידתית של אותו איש שחי לפני 800 שנה בחבל ארץ פרובנס שבדרום צרפת, נשארת היום חידה לא רק לגבי הדמות הזאת של אותו יצחק, אלא גם לכל הופעתה של תנועת הקבלה. התנועה המרכזית ביותר בתולדות המיסטיקה היהודית קשורה בחידה הזאת, בחידה של הדמות הזאת, ועל כך אני רוצה קצת לדבר היום, או הערב. מה שאני בעצם הייתי רוצה לעשות זה שלושה דברים. ראשית, לדבר קצת על דמותו ההיסטורית של יצחק סגי נאור, אותו דמות שנמצאת באמת בערפל ובאפלה, ולנסות ביחד לראות מה אפשר בכל זאת ללמוד על הדמות הזאת. הדבר השני שהייתי רוצה לעשות זה לשוחח קצת על הקשר הגדול בין הדמות של יצחק סגי נאור לבין, כפי שאמרתי קודם, הופעת תנועת הקבלה, התנועה המרכזית ביותר בתוך המיסטיקה היהודית, ובתוך האזוטריות היהודית שהתפתחה וקיימת למעשה משך מאות שנים, 800 שנה מאז ימיו ועד היום. והדבר השלישי שאותו ננסה לעשות בחלק האחרון זה לנסות קצת לקרוא בתרגום דברים שכתב יצחק סגי נאור או דברים שנמסרו בשמו של יצחק סגי נאור ולנסות קצת להבין אותם, להבין את החלומות, להבין את התפילות, להבין את החידות שנמצאות בתוך הכתיבה של הדמות המעניינת הזאת. אבל אולי, אולי קודם, לפני שנפנה לשיחה על אותו יצחק, או אותו יצחק סגי נאור, אני רוצה להעיר כמה הערות כלליות למי מכם שמצוי פחות בתולדות המיסטיקה היהודית. הזכרתי קודם את השם קבלה, שזה השם שבו אנחנו קוראים לתנועה ולאגד הזרמים, לקבוצת הזרמים הגדולים במיסטיקה היהודית, שמתפתחים מימי הביניים ובעצם עד היום. אבל מה משמעות המילה הזאת? מה משמעות המילה קבלה? המילה קבלה בעברית אפשר לתרגם אותה אולי כקליטה, השגה, לקבל משהו ממישהו אחר. בימי הביניים כשמשתמשים במילה הזאת קבלה בעצם רוצים לומר מסורת, tradition או מסירה, transmission, רוצים בעצם להדגיש את העובדה שיש כאן ידע שלא מעבירים אותו בכתב ומעבירים אותו בדרך כלל בעל פה, מפה לאוזן, מאחד לשני וזה השם הכללי שבו משתמשים בימי הביניים. כדי לציין מסורת או מסירה כזאת. מאוחר יותר, בנקודה מסוימת, השם הזה, קבלה, הופך להיות השם שמאפיין באופן ספציפי תנועה שהולכת ומתפתחת במיסטיקה היהודית דווקא. היא מקבלת את השם הזה, היא מקבלת את השם קבלה וזה הופך להיות שם נרדף לתנועות, לתנועות מיסטיות שונות שמתפתחות מאז, במשך 800 שנה, עד ימינו. במרכז של התנועה הזאת נמצאת תורה אזוטרית, תורה סודית, שמתייחס, שקוראים לה לפעמים קבלת הספירות, או קבלת עשר הספירות, תורה שבמרכזה נמצאת תפיסה מהפכנית, תפיסה שמשנה בעצם את, את ההבנה הבסיסית של התיאולוגיה של האל האחד ומדברת על עשרה כוחות שונים שקשורים באל הזה. לפעמים קוראים להם מידות, כוחות, ויותר מקובל, ספירות. אז עשר ספירות שקשורות באל הזה, הם הופכים להיות אולי הסוד הגדול ביותר של הקבלה ואחד הנושאים המרכזיים ביותר שהתיאולוגיה של הקבלה או התיאוסופיה של הקבלה מתמודדים איתם. עוד נחזור לכך בהמשך. העניין השני שהייתי רוצה להזכיר אותו, הזכרתי כבר את המילה מיסטיקה. למילה מיסטיקה יש הרבה מאוד הגדרות. אני לא רוצה להיכנס כאן לכל ההגדרות הקיימות ואני רוצה להעיר שתי הערות או שתי אפשרויות להסתכל על המונח הזה. קודם כל באופן שדי מקובל בחקר הדתות, בדרך כלל מסתכלים על מיסטיקה כתופעה או שם של קבוצת תופעות. מיסטיקה כתופעה או קבוצה של תופעות של אנשים שמנסים להשיג קשר מסוים עם האל, להתקרב אליו, להידבק בו, להתאחד איתו, להגיע לאיחוד, ליוניו מיסטיקה, לאיחוד מיסטי איתו, להגיע למגע בלתי אמצעי עם האל. לשם הכולל לכל התופעות האלה הרבה פעמים הוא מיסטיקה, הוא כמובן קיים בתרבויות שונות, הוא קיים בתרבות היהודית בכל מיני דרכים, בכל מיני אופנים, אחד האופנים שבו הוא מתגשם זה בקבלה שהזכרתי אותה קודם, בתוכה אפשר למצוא תפיסות מיסטיות שהולכות וצומחות וגם דרכו, דרך הדמות הזאת של יצחק, יצחק סגין נאור שעליו נדבר היום, אפשר לדבר על מיסטיקה במובן הזה. משמעות אחרת של המילה מיסטיקה, שאולי חוזרת לשורש ביוונית העתיקה לשורש מיו או למילה מיסטורין שאנחנו מכירים אותה מכל כך הרבה שפות. מיסטיקה, מיסטורין, למיסטיקה יש גם צד של הסתרה, של אזוטריות, של החבאה. ויותר מזה, הרבה פעמים לתפיסות מיסטיות מתלווה האמונה או ההשקפה של בעלי המיסטיקה שמאחורי המציאות כפי שרואים אותה בעין רגילה נמצאת משמעות חבויה, משמעות שנמצאת מתחת לפני הדברים. זה, זה נכון לגבי אדם אחר, זה נכון כלפי האל עצמו, זה נכון כלפי השפה ועבור המיסטיקאים זה נכון אפילו כלפי הטקסט של, של הכתבים הקדושים, הטקסטים הקנונים של התורה, של התנ״ך, שגם כלפיהם מתפתחת תפיסה שכדי להיטיב להבין אותם או כדי להבין את המשמעות האמיתית והעמוקה שלהם, צריך באופן מיסטי לקלף את המסתורין שלהם ולהגיע אל השכבה הנעלמת בתוכם. שתי המשמעויות האלה של מיסטיקה שהזכרתי עכשיו קשורות לאולי מושג שלישי שצריך להזכיר אותו לפני שנוכל לדבר על יצחק סכין וזה המושג של אזוטריות או תורת סוד. הקבלה מתפתחת כבר מראשיתה כתנועה שדוגלת ברעיון שאת הדברים הסודיים האלה שהזכרנו קודם את כל המסתורין, אי אפשר למסור לכל אחד. צריך להסתיר אותם, צריך לפתח שיטות לשמור אותם בהיחווה בהיעלם, בהסתרה, אי אפשר לתת לכל אחד לפגוש אותם ולכן מתפתחות הרבה מאוד תפיסות או הרבה מאוד שיטות להחביא את, את המידע הזה, לשמור אותו לפחות עד שלב מסוים ולא לגלות אותו לכל אחד. עם כל המונחים האלה אני רוצה כאמור לגשת לדמותו של יצחק סגי נאור ולשאול מה אנחנו בעצם יכולים לדעת עליו, אולי בצורה יותר עמוקה, איך בכלל אפשר לדעת משהו על ההתחלה, על הצמיחה על המקורות של תנועה מסתורית, של תנועה אזוטרית, שחורטת על דגלה, שמאמינה בהסתרה, בהחבאה, איך בכלל אפשר ללמוד עליה משהו? איך אפשר ללמוד משהו על הראשונים שעסקו בה, אם חלק גדול ממה שעושים זה להסתיר, זו הסתרה? זאת החידה של יצחק סגי נאור, וכפי שאמרתי, זאת גם החידה של צמיחת הקבלה, עד כמה אפשר באופן היסטורי למצוא את ההתחלות שלה ולדבר על ההופעה שלה שכפי שאמרתי, באופן משוער מתרחשת לפני משהו כמו 800 שנה, במערב אירופה, בדרום צרפת וגם בחצי איי איברי, בכמה חבלים בספרד של היום. אתם רואים בדף שלפניכם, בקטע הראשון, שושלת של שלושה חכמים. זה נמצא לפניכם בדף, בקטע הראשון, וכאן מופיעות שלוש דמויות. הדמות הראשונה, רעבד, הדמות השנייה היא הדמות שמעניינת אותנו, אותו יצחק, בן הרעב"ד, יצחק סגי נהור, ואחריו, דמות שלישית. גם דמות באותה משפחה, דמותו של בן אחיו של יצחק, קוראים לו אשר בן דוד. את שלוש הדמויות האלה אנחנו יכולים למקם בצורה די מוצלחת, כפי שאמרתי, בדרום צרפת, בחבל הארץ שנקרא היום פרובנס, בערים נרבון ובערים אחרות שם, באזור הזה. יותר מזה, על הדמות הראשונה רעבד אנחנו יודעים הרבה מאוד, אבל לא מהקשר של תורת הסוד. אנחנו מכירים אותו דווקא מתורת ההלכה, מהכתיבה שלו בנושאים גלויים. אנחנו כמעט לא מוצאים אצלו שום עיסוק בעניינים סודיים ומסתוריים או מיסטיים. לעומת זאת, הדמות השלישית בן אחיו של יצחק סגי נאור, הדור השלישי, כאן אנחנו מוצאים כבר כתיבה ענפה. זה דמות של אדם שפועל באמצע המאה ה-13. כותב הרבה מאוד קבלה, כותב את הדברים בכתב, מוסר אותם לאחרים, ומשהו בין הדור הראשון, שלא כתב כלום, שהסתיר את הכל, הדור של הראב"ד, ובין הדור השלישי, הדור של אותו רבי אשר, שכותב, מפרסם, מפיץ, מצדיק את העובדה שהוא כותב, בתווך נמצאת הדמות של יצחק סגי נהור, שלגביו אנחנו יכולים רק להניח שהוא קשור למעבר מסוים שאירע פה בתולדות הקבלה, מעבר משתיקה מוחלטת, מהסתרה מוחלטת, מהחבאה של דברים בתוך חוג משפחתי של חכמים שפעלו באזור גיאוגרפי אחד, לפריצה, פתיחה גדולה של האפשרות לגלות את הדברים ולהעביר אותם ולכתוב אותם בכתב. מניין אנחנו יכולים ללמוד משהו על אותו יצחק סגי נהור? אז יש לנו כמה מקורות. קודם כל, ראשוני המקובלים שכותבים, כמו אשר בן דוד שאנחנו רואים כאן, או מקובלים אחרים, בעלי קבלה אחרים שכותבים בספרד, יודעים להזכיר אותו בכל מיני כינויים, הם קוראים לו סגי נהור, הם קוראים לו החסיד, הם קוראים לו בכל מיני שמות ומביאים ממנו כל מיני סודות קצרים. זה מוביל אותנו לחשוב שהוא היה הראשון או אחד הראשונים שעסקו בדברים האלה, אותו יצחק. מקור אחר לא אפשר לקרוא ההיסטוריוגרפיה או ההיסטוריה שאותה כותבים בעלי הקבלה כמה דורות אחרי ימיו. הם שואלים את אותה שאלה שאנחנו שואלים היום, מאיפה הדבר הזה מתחיל? מי הראשונים? מי מתחיל את המסורת המיסטית האזוטרית הזאת? והם משיבים, רבים מהם מפנים את האצבע לדמותו של יצחק וכותבים שהוא אחד מראשוני המקובלים, ראשוני בעלי הסוד וכמה מהם אפילו מדביקים לו את הכינוי אבי הקבלה, האבא של הקבלה, המייסד של תנועת הקבלה. בגלל העובדה שכמעט לא נותרו, לא נותרו לנו דברים מאיתו, אנחנו צריכים להישמח או יכולים להישמח הרבה מאוד על כל השמועות שנשמרו מאיתו. נתתי לכם כמה דוגמאות, אם תעברו לקטע אחת, שתיים ושלוש בדף שלפניכם, אותם כותב אדם מאיטליה. קוראים לו מנחם מרקנטי, הוא מגיע מאיטליה לספרד מאה שנים אחרי ימיו של יצחק סגי נהור ושומע כל מיני סיפורים, תראו את הסיפורים, אני אקרא את הסיפור הראשון, סימון יקרא איתו בתרגום. בסיפור הראשון שמספר אותו רבי מנחם מאיטליה הוא כותב וכבר העידו על החסיד רבנו יצחק זכרונו לברכה, בן הרב זכרונו לברכה כי אף על פי שהיה סגי נהור, כלומר עיוור היה מרגיש בהרגשת האוויר והיה אומר זה חי וזה מת. גם כי היה גדול בתפילתו כרבי חנינה בן דוסה, בעניין החולים לפי זמנו. בסיפורים האלה מיוחסים לו מעשה מופתים, כל מיני ניסים שיכול היה לעשות. אותו עיוור היה מסוגל לראות, לא בעיניים, אבל הוא היה מסוגל לנחש או להרגיש האם האדם שנמצא לפניו הוא חי או מת. אתם רואים כבר שיש פה חידה מסוימת, מה זאת אומרת? בואו נקרא את המסורת השנייה, מספר 2. יש מבעלי הקבלה, זאת אומרת מבעלי הסוד, חולקים בדבר. כי יש, בן יודעי הסוד, גם אתה מן הנשמות החדשות. נזכר פה מונח מאוד מוזר, הנשמות החדשות. ובהמשך הקטע, אומר אותו רבי מנחם, שמעתי כי החסיד רבנו יצחק בן הרבי אברהם בן רבי דוד היה מכיר בפני אדם אם הוא מן החדשים או מן הישנים. עוד פעם, אניגמה, חידה, למה הוא מתכוון. כאן מספר לנו אותו רבי מנחם שרבי יצחק שחי מאה שנה לפני ימיו היה מסוגל למרות שהיה עיוור להבחין האם מולו עומד אדם שהוא נשמה חדשה או אדם שהוא נשמה ישנה. על מה אנחנו מדברים? ככל הנראה הוא מדבר פה על איזושהי יכולת להניח האם הנפש שנמצאת לפניו, הנשמה שנמצאת באדם שעומד לפניו, היא נשמה שכבר הגיעה כמה פעמים לתוך העולם הזה והיא נשמה ישנה, או שמדובר בנשמה שנולדה לראשונה עם האדם שלפניו. אתם רואים, זה סוג הסיפורים שאפשר למצוא על אותו רבי יצחק, כל מיני סיפורי מופתים, כל מיני סיפורים חידתיים, לא כל כך מידע על ימיו, על פעולתו. על המקומות שבהם הוא התהלך. וככה אנחנו מוצאים בעצם שני נרטיבים או שני סיפורים שונים שבעלי הקבלה מתלבטים ביניהם. האם צריך לראות אותו כמי שהתחיל והמציא וייסד את המסורת הקבלית בעצמו או לראות בו חוליה או מישהו שנמצא בתווך לאחר מסורת מאוד מאוד ארוכה שמגיעה עד ימיו. יש כאלה שחושבים ככה, ויש כאלה שחושבים ככה, וגם בתולדות המחקר של המיסטיקה היהודית אפשר לראות התלבטות גדולה בנושא הזה. הרבה חוקרים בסוף המאה ה-19, שהתחילו להתעניין בהיסטוריה של הקבלה, קיבלו דווקא את התיאור הראשון, שצריך לראות ברבי יצחק המייסד של הקבלה. הם אפילו, חשו, הם אפילו ייחסו לו כתיבה של כל החיבורים הראשונים של הקבלה, ואמרו, הדמות הזאת היא הדמות שבעצם מתחילה את כל הסיפור. לפניו אין כל כך משהו רציני. לעומת זאת במחקר במאה ה-20, בייחוד דרך המחקרים פורצי הדרך של גרשום שולם, חוקר חשוב של המיסטיקה היהודית, הולכת, ומתפ... ו... הולכת ומתקבלת תפיסה אחרת שרואה ברבי יצחק דמות ביניים, דמות שמעבירה את הידע של כמה דורות, והדמות שקשורה למעשה ברגע הראשון שבו הידע הסודי הזה מתחיל לצאת החוצה ולצאת החוצה מאותם מעגלים משפחתיים וקטנים של בעלי הסוד. הדבר הזה קשור לתעודה מאוד מעניינת שאותה מצא גרשום שולם לפני משהו כמו 80 שנה. היא נמצאת כעת לפניכם בתצלום צבעוני, המקור שלה, היא, נמצאת, היא נכתבה לפני 700 שנה והיא נמצאת היום בספרייה האפוסטולית בוותיקן, בספריית הוותיקן. בכתב היד הזה נמצאת בעצם האיגרת או מכתב קצר שאולי הטקסט היחיד ששרד לנו מכל מה שכתב או לא כתב רבי יצחק. במכתב הקצר הזה, המכתב הקצר הזה, ברגע שהתגלה, שינה בעצם את הרבה מההבנה שלנו על ההופעה של הקבלה בכלל. שוב, זה לא רק סיפור של רבי יצחק סגין נאור, זה סיפור של ההופעה של הקבלה, ובמכתב הקטן הזה חבוי סיפור מאוד מאוד מעניין. נקרא ממנו עוד מעט קטע קצר, אבל אני רוצה קצת לדבר על הערך ההיסטורי שלו. בראש ובראשונה בחתימה שלו, בסוף המכתב, אנחנו מוצאים את הדמויות שהזכרתי קודם. אנחנו רואים את אותו יצחק מזדהה ואומר, אני יצחק, בן אברהם, יש לי אח שקוראים לו דוד ויש לו בן, כולנו בעלי סוד, אנחנו שומרים את הדברים שלנו בסוד ואנחנו כותבים למי. המכתב הזה נכתב לראשוני בעלי הסוד שפועלים בספרד, בקטלוניה, בעיר ברצלונה, בעיר גרונה, באזור הזה של ספרד. זה בעצם התעודה היחידה שיש בידינו שמלמדת על קשר בין בעלי הסוד שפעלו בפרובנס לאנשים שהמשיכו אותם בספרד. אבל הרבה יותר חשוב מזה, המכתב הזה הוא מכתב דרמטי, כי מה כותב אותו רבי יצחק שכותב את האיגרת הזאת? הוא בעצם מסביר באריכות, אבל גם בלשון מאוד חידתית, מאוד אניגמטית, שהוא מתנגד לכמה דברים. הדבר הראשון שהוא מתנגד אליו, רבי יצחק, זה ההפצה של הסוד. בואו נקרא ביחד את התרגום של הדברים שהוא כותב בקטע הרביעי שלפניכם בדף. ואני לא במעל ולא במרד עמדתי ולא דיברתי עד הנה כי היא מרוב פחדי ויראתי על אשר ראיתי חכמים ונבונים וחסידים שהעריכו בלשונם. ופשטו ידיהם לכתוב גדולות ונוראות בספריהם ובאגרותיהם, והדבר הנכתב אין לו אדון. כי פעמים רבות יאבד, או ימותו בעליו, ויגיעו הספרים לידי פתאים ומלעיגים, ונמצא שם שמיים מתחלל. ואנוכי, כותב רבי יצחק, לא כן הורגלתי, כי אבותיי היו אצילי הארץ, ומרביצי תורה ברבים. ולא יצא דבר מפיהם, ומתנהגים עמהם כאשר בני אדם שאין בקיאים בחוכמה. וראיתי מהם, ולקחתי מוסר, וגם שמעתי מהארצות אשר סביבותיכם, ומאנשי עיר בורגוס, שהם מדברים בגלוי בשווקים וברחובות כמבוהלים ומבולבלים, ומתוך דבריהם, ניכר ששר ליבם מן העילה מהסיבה העליונה, וקוצצים בנטיעות. אבל הדברים מיוחדים כשלהבת קשורה בגחלת. שאדון יחיד ואין לו שני. ולפני אחד מה אתה סופר? פירוש: לפני אחד הוא השם הגדול המיוחד בכל עשר. ולא אוכל להעריך בכתב על אשר שאלתם. כאן במשפט האחרון אולי המשפט המרכזי יותר ב... בכל האיגרת הזאת אומר רבי יצחק אני לא יכול להעריך בכתב ולהשיב לשאלה שלכם, חכמים שיושבים בגרונה, בספרד וכותבים לי שאלות. לכתוב אני לא יכול, אני יכול רק לרמוז. אבל יותר מזה, כפי שראיתם בקטע הזה, בצורה מאוד ברורה רבי יצחק כותב שבבית המדרש שלו, באסכולה שלו, בסביבה שלו, לא מעלים דברים על הכתב, על הכתב יותר מזה. בקושי מדברים, בקושי מוסרים אותם החוצה. כאן אנחנו רואים אפיון מאוד מעניין של ראשית הקבלה, של ראשית ההופעה של הקבלה, ויכוח מאוד מאוד גדול בשאלה אם מותר בכלל להוציא את הדברים האלה החוצה. עכשיו חוקרים שונים קוראים את האיגרת הזאת בקולות שונים ובדרכים שונות. יש חוקרים שרואים במכתב הזה מכתב של התקפה. הוא מתקיף חכמים שנמצאים במקומות אחרים ולא שומרים על האתיקט, על הכללים של הסתרת הסוד. הוא בא אליהם בטענות. איך אתם מעיזים להפיץ את הדברים שאצלנו לא מוציאים אותם בקושי מהפה? חוקרים אחרים קוראים את זה הפוך. זה לא מכתב התקפה, זה מכתב התגוננות. יש כאן אפולוגטיקה. מישהו האשים אותו. מישהו האשים אותו בעובדה שהיום אנשים מדברים בשווקים וברחובות את דברי הסוד ואת דברי המסתורין. עומד רבי יצחק לפי ההצעה השנייה ומתגונן. קשה להכריע בין שתי האפשרויות האלה. מדובר במכתב מאוד קצר. הלשון החידתית של רבי יצחק בקטע שקראנו וגם בהמשך מאוד מקשה להבין האם יש כאן התגוננות או התקפה. אבל דבר אחד ברור. יש כאן רגע ראשון או רגע היסטורי שבו הדברים יוצאים מהחוג הקטן, מהקבוצה הקטנה, מגיעים לקהל גדול והדבר הזה מעורר רעש גדול ומעורר מהומה גדולה, יש הרבה מאוד ויכוח בנושא הזה. הדבר השני שאותו אפשר היה לראות בקטע הקצר שקראנו נוגע לדברים שפתחתי איתם. אחד הסודות, אחד המסתורים הגדולים ביותר של הקבלה היה ניסיון להציג תיאולוגיה חדשה בתפיסת האמונה היהודית. זאת אומרת להתחיל ולדבר כמו שהוא יעשה, רבי יצחק יעשה את זה בהמשך האיגרת, להתחיל ולדבר על תיאולוגיה שמכירה בעשרה כוחות אלוהים שונים שיחד יוצרים באופן קצת פרדוקסלי את האל האחד. כפי שאפשר היה לראות בקטע שקראנו כאן, הדבר הזה מעורר כל מיני מהומות. מבוכה תיאולוגית, מחלוקת תיאולוגית שקורית בכל מיני מקומות. יש אנשים שמקבלים את השיטה הזאת ומתחילים לחשוב שכבר אין אל אחד, אין, אין אל אחד עליון, אלא צריך לדבר על כמה אלים. יש אנשים שקוראים את התפיסה הזאת באופן כופרני, באופן של כפירה של הרזיה, ומגיעים ממנה למסקנות מאוד מרחיקות לכת. ככה המכתב הקצר הזה מספר לא רק סיפור של ויכוח על האם לגלות האם לא לגלות, אלא הוא מספר גם חלק מהסיבות לוויכוח הזה. הוויכוח הזה עורר הרבה מאוד פחד בקרב הצדדים השונים, שהדברים הרגישים האלה שקשורים בתיאולוגיה של הקבלה, יפורשו, יבינו אותם בצורה שגויה, והם ייצרו מבוכה ומהומה תיאולוגית בעולם היהודי. הדבר השלישי שמעניין באיגרת הזאת, בקטע שקראנו וגם בקטעים שבהמשך, שרבי יצחק מתייחס כאן לספר קדמון, לספר יצירה, ספר שהוא מצטט ממנו, אחד הספרים הקדמוניים ביותר בתולדות, במיסטיקה היהודית. באופן מסורתי מייחסים אותו לאברהם אבינו או לאדם הראשון, אבל גם באופן מדעי מדובר בחיבור סודי ומוזר שנכתב מאות שנים לפני ימיו של יצחק סגין האור. הוא נקרא ספר יצירה. הוא עוסק בתורת הבריאה. והוא מציג בצורה מעניינת מאוד תיאוריה חלופית, רדיקלית, תפיסה שונה לחלוטין מתורת הבריאה שאותה אפשר למצוא למשל בפתחו של ספר בראשית, בפתחו של התנ״ך. לפי ספר יצירה, הבריאה או האופן שבו האל יוצר את העולם, או אם לדייק בלשון של ספר יצירה, האופן שבו האל כותב את העולם או חוקק את העולם או חוצב את העולם, הוא לא כמו התיאור שמוכר לכולם משבעה ימים של בריאה, שאיתו מתחיל התנ״ך, אלא האל בורא וחוקק את העולם באותיות ובמספרים. כמה אותיות? 22 אותיות, שזה מספר האותיות בשפה העברית. כמה מספרים? עשרה. וביחד? 32 כלים או נתיבות או דרכים שבהם האל חוקק את העולם. וככה הולך ספר יצירה ומייצר תיאוריה חדשה לחלוטין על האופן שבו העולם הזה נברא על ידי האל. תיאוריה שלא דומה למה שמוצאים לא בנביאים, לא בכתובים ובטח לא של, בראשיתה של התורה בספר בראשית. ורבי יצחק שלפנינו, כמו הרבה מראשוני המקובלים, הרבה מהראשונים של בעלי המסתורין, הולך אל הספר הזה, אל אותו ספר יצירה, ספר נושן, ומתחיל לפרש אותו. בעלי הקבלה ראו שם, מצאו שם את הרעיון של עשרה מספרים או עשר ספירות והם הבינו אותו אחרת, הם לא הבינו אותו כעשרה מספרים במתמטיקה אלא הם הבינו אותו ככינוי לעשרה כוחות שבהם האל פועל בעולם. הם משתמשים בספר הזה מכיוון שהתפיסה היסודית שלו שהעולם הזה נברא באותיות עוזרת להם באופן רחב לפרק את השפה את השפה העברית, לפרק את השפה שבה כתובים כתבי הקודש ולהפיק ממהם, מכתבי הקודש, משמעויות חדשות ואפילו לגעת בדבר אולי הרגיש ביותר בתוך השפה של כתבי הקודש וזה השם של האל. שמו של האל הוא בייחוד השם בין ארבע אותיות י, הי ה, וו וה, זה אותו שם שמופיע במקרא הרבה מאוד פעמים ובדרך כלל לא קוראים אותו כמו שהוא כתוב, אלא קוראים אותו בכינוי. קוראים אותו בשם נרדף, קוראים אותו בדרך כלל אדוני, לא קוראים אותו אף פעם באופן שבו הוא כתוב בעברית. בארבע האותיות האלה שהזכרנו, יוד ה ווה. בעלי הקבלה כמו יצחק סגי נאור והקבוצה שלו, רוצים לחזור אל השם האבוד הזה, השם הנעלם, אל אותו השם של האל שנשכח במסורת, כבר לא זוכרים איך מבטאים אותו באמת. כי אף אחד לא קורא אותו כמו שהוא כתוב. באחד הסיפורים היפים על יצחק סגי נאור, ששוב מספרים דור אחד או שני דורות לאחר ימיו, כתובה המסורת הבאה, כותב יצחק סגי נאור, אנחנו רוצים לחזור ולהגות את השם כמו שהיו הוגים אותו פעם. פעם, בימי המקדש, היו כהנים שהיו קוראים פעם בשנה את השם הזה, י, ה, ו, ו ה, קוראים אותו כמו שצריך לקרוא אותו. וגם אנחנו רוצים להצליח לקרוא אותו, אבל מה? אסור לעשות את זה. המסורת ההלכתית לא מאפשרת לקרוא בו. אז מה נעשה? אז הוא מייצר מיסטיקה מאוד מעניינת, שפועלת ככה. הוא מציע לאדם לעשות קונטמפלציה, להתבונן באופן שבו צריך לקרוא את השם הזה, ובלב לקרוא אותו, כמו שצריך לקרוא אותו. בפה אפשר לקרוא... אותו כמו שקוראים אותו בדרך כלל, אדוני, אבל בלב לקרוא אותו כמו שצריך לקרוא אותו באופן הנסתר. והייתה לו מסורת, לאותו יצחק וגם לאנשים שבסביבתו, שיש אפשרות לקרוא את השם הזה, או לשחזר בעצם, לחזור על האופן שבו קראו את השם הזה. את הדוגמה הזאת הבאתי כדי להראות שהמיסטיקה של יצחק סגי נאור היא מיסטיקה שממוקדת באותיות של השפה העברית, באותיות שבה כתובים כתבי הקודש ובאותיות שבהם כתובים השם של האל. ובניסיון המתמיד להשתמש במידע שנסתר מאחורי האותיות כדי להפיק מידע מיסטי או ידיעות מיסטיות שיכולות לעזור לאדם להסתכל באופן שונה על דברים מרכזיים כמו כתבי הקודש וגם כמו התפילה שגם היא כתובה בשפה הזאת. ומה עושה רבי יצחק בהמשך המכתב הזה שהבאתי לכם? לא, לא קראנו את כולו אבל בהמשך המכתב מגיע קטע אניגמטי לחלוטין שקשה להבין אותו. ושם אומר רבי יצחק את הדבר הבא, הוא לוקח את הפרק האחרון בספר התהילים, מזמור שמתחיל במילים הללויה, והוא אומר במזמור הזה נמצא הסוד של כל הספירות, של עשר הספירות שהזכרנו אותן, ובמזמור הזה גם נמצא הרעיון שאת התפילה, כמו תפילת הללויה, או כל תפילה אחרת, אפשר בעצם להעביר לתחום אחר. במקום לקרוא אותה כפשוטה, לקרוא את מילות התפילה כפשוטה, אפשר להשתמש בהם על ידי פירוק המשמעות שלהם, כדי להגיע להישג מיסטי, לקרבה אל האל, אולי אפילו להתעלות של הנשמה והתקרבות לאל. את כל המהפכות האלה מנסה רבי יצחק להחביא במכתב. הוא לא רוצה לכתוב עליהם בפירוש, כפי שקראנו קודם במשפט האחרון בקטע הרביעי, לא אוכל להעריך בכתב, בכתב על אשר שאלתם. אבל הדבר הזה ניצב במרכז, התפיסה, במרכז האמונה שלו, שהדברים האלה שלא נכתבים, צריכים להיות מעוברים בדרך אחרת לקבוצה של תלמידים, לקבוצה של בעלי קבלה שמקבלים את הדברים האלה ממנו. בהמשך לדברים שאמרתי קודם, אני רוצה להרחיב ולומר עוד כמה דברים שיהיו קשורים גם למוזיקה שנשמע בהמשך הערב. הזכרתי פה שני עניינים, הזכרתי פה את עניין הפירוק של השפה והזכרתי פה גם את העניין של הפירוש לאותו ספר יצירה, אותו ספר אלמוני בן מאות שנים שמציג תפיסה חדשה של הבריאה. מהדבר הזה אני רוצה לעבור איתכם לטקסט מעניין מאוד, לפירוש ארוך מאוד לאותו ספר יצירה שאנחנו מייחסים אותו ליצחק סגי נאור, אנחנו לא יודעים אם הוא כתב אותו או כתבו אותו בעקבותיו, אם התלמידים שלו כתבו אותו, אבל ככה מקובלים, בעלי הקבלה מוסרים אותו, כפירוש שנכתב על ידי יצחק סגינור לכל מילה ומילה בספר יצירה, בניסיון לגלות את הסוד שלו. וככה הוא כותב בקטע החמישי שנמצא לפניכם. הוא לוקח את המשפט עשר ספירות בלימה, משפט בספר יצירה שמדבר על אותם עשרה מספרים. בלום פיך מלדבר ולבך מלהרהר. זה משפט מדהים שנמצא בספר יצירה. ספר יצירה קורא לאדם שקורא בו ואומר, אסור לך לחשוב, אסור לך לדבר, יש תחומים שצריכים להישאר נסתרים מן המחשבה, ואפילו, מהדיבור ואפילו מן המחשבה. קורא רבי יצחק את המשפט הזה ומשלים אותו. על מה מדובר כאן? איזה תחום צריך להסתיר? על איזה תחום אסור לדבר? על איזה תחום אסור לחשוב? והוא כותב בלום פיך מלדבר ולבך מלהרהר מן הנסתרות מן המחשבה פן יתרד כי מתוך מה שהוא משיג יכול להכיר מה שאינו משיג ולכך נעשו המידות שאין הלשון משיג אלא מה שהוא בא ממנו כי כל מידה ממידה שהיא למעלה ונמסרו לישראל להתבונן מתוך המידה הנראית בלב להתבונן עד, עד סוף, כי אין דרך להתפלל אלא על ידי הדברים המוגבלים. אדם מתקבל ומתעלה במחשבה עד אין סוף. אלה מילים שקשה להבין אותם עד הסוף, אבל אפשר להבין בערך למה הוא מתכוון. הרבה קוראים שקראו אותם הציעו פירושים שונים. אבל ננסה לאט לאט להבין מה הוא מנסה לומר פה, או מה מנסים להגיד כאן בשמו. אומר רבי יצחק, כדי להשיג דבר, כדי להשיג, את התח... יש תחומים שאי אפשר להשיג אותם, יש תחומים שנמצאים מעבר לתחום המחשבה. האל, הנסתר, הוא דבר כזה. קשה להגיע להשגה שלו, ולכן, לכך נוצרו אותם מידות, אותם ספירות, אותם אלמנטים, אותם כוחות, שאליהם אפשר להתקשר ואותם אפשר להבין. וכך גם התפילה, במקום לחשוב שהתפילה היא איזשהו אמצעי לגשר בין האנושי לבין האלוהי הנשגב, הטרנסנדנטי, שאי אפשר להגיע אליו, אומר רבי יצחק דבר אחר, לא. התפילה דווקא מופנית למידות של האל, לכוחות האלה, לאותם עשר ספירות. אפשר להתחבר אל האל על ידי אותם כוחות שיצאו ממנו, שיצאו ממנו באמנציה שנאצלו ממנו. אם אפשר להתרכז בהם, ואפשר לתת להם תשומת לב, אולי לאט לאט האדם יכול לצאת מעצמו ולאט לאט להגיע. מהסופי לאינסופי, מהמחשבה האנושית לדבר שלא מושג במחשבה האנושית, מהדברים שאי אפשר, שאפשר לחשוב עליהם לדברים שאי אפשר להרהר ולחשוב עליהם. והשיטה הזאת הופכת אצל רבי יצחק, שיטה שבאמצעותה הוא מפרש, כפי שאמרתי, את השם של האל, את הכתובים של המקרא וגם את התפילה היהודית. באופן מאוד מעניין אנשים בחוגו של אותו רבי יצחק וגם רבי יצחק עצמו מציעים תפיסה שהופכת את התפילה כולה לעניין אחר. הבאתי לכם פה קטע נוסף. כל הקטעים שאני נותן לכם נמצאים עד היום בכתבי יד. כפי שאתם יכולים לראות, חלק מהם נתפס, אבל רובם עד היום נמצאים בכתבי יד, וזה האופן שבו הם עברו במשך מאות בשנים. כל מיני מסורות שמייחסים אותם ליצחק ולדמויות אחרות בראשית הקבלה, ובהם אנחנו מוצאים כל מיני רמזים וסודות. ותראו עוד קטע אניגמטי כזה, נקרא אותו, אני מבטיח לכם שלא נבין כל כך הרבה. המשפט הזה מתחיל במילה המעניינת, קבלה. ככה כותבים קבלה בעברית, קב ל"ה, במקרה הזה מדובר בקבלה מעניין התפילה. זאת אומרת, במסורת שנוגעת לתפילה. אחד הדברים שרבי יצחק ובני החוג שלו רוצים לעשות, כפי שראינו בקטע הקודם, זה להצליח ולחשוף את השדות מאחורי התפילה. לפרש את התפילה היהודית באופן הפוך. והוא כותב ככה: שלוש ברכות הראשונות של תפילת העמידה, הדיבור והחתימה, הברכה עם השם, הכל לתשובה. וכשעונה קדוש אומר, קדוש בחסד, קדוש בפחד, קדוש אדוני צבאות כולו. כי צבאות הוא הבניין. ברכה אמצעית הדיבור לתפארת וחתימת הברכות לכל העשר ספירות והשם גם כן לכל. והאחרונות כמו הראשונות הכל התשובה והשם גם כן לתשובה ואני אעצור כאן. כותב פה רבי יצחק באחד הטקסטים האניגמטיים ביותר שמיוחסים לו את התפילה היהודית אני רוצה לפרק. זאת אומרת כל מי שפותח את התפילה היהודית, כאן הוא מדבר על תפילת הלחש, הרגע שבו עומדים, מתפללים תפילה בשקט. הוא אומר את התפילה הזאת שמורכבת משבע, משמונה, לפעמים משמונה עשר ברכות שונות, אני רוצה לפרק. למרות שכל אחת מהברכות בתפילה הזאת פונה לאותו אל שקוראים לו אדוני, באותן ארבע אותיות שהזכרנו קודם, אומרים המקובלים מהחוג של רבי יצחק שיש כאן משהו אחר. יש כאן תפילה שבעצם כל מילה ולפעמים כל אות שלה פונה לישות אחרת במציאות. בכל מילה צריך לכוון לכוח אחר של האל. לפעמים צריך לכוון לחסד שהאל ברא בעולם. לפעמים צריך לכוון לדין שהאל ברא בעולם. לפעמים צריך לכוון למידת הרחמים של האל. בכל רגע, אומר רבי יצחק, כשאני מפרק את התפילה, אני פונה לאלמנט אחר של האל. הסוד הזה זה אותו סוד שהוא הוא כנראה רצה להסתיר אותו במכתב הקודם, זה הסוד שאנשים עלולים לפרש אותו בצורה מוטעית ולהגיע ממנו לכל מיני תפיסות שאיימו על התיאולוגיה היהודית כפי שהייתה מוכרת עד ימיו. באופן הזה מספר רבי יצחק סגי נאור את הסיפור המעניין של יציאת הקבלה מתחום הסוד, מהתחום הנסתר, מהתחום המסתורי, אל התחום של רשות הרבים, אל התחום של המפורסם, אל התחום של יותר ויותר אנשים שיוכלים לעסוק בו. ורבי יצחק סגי נאור, כפי שאמרנו, מסמל גם את המעבר הזה משתיקה לכתיבה. מדברים שאין לכתוב עליהם ואין לערער בהם, לדברים שצריך להעלות אותם על הכתב, כי אם הם לא יכתבו, הם ייעלמו ויעבדו, והמסורת הזאת עלולה... להשתבש בדרך, להיות מובנת בצורה מעוותת ולא להגיע אל היעד שלה. במוזיקה שנשמע היום אנחנו בעצם נתחבר בדיוק אל האלמנטים האלה, אל החלומות, אל התפילה, אל האופן שבו התפיסות האלה משנות את התפיסה הבסיסית שמתפתחת במיסטיקה היהודית כלפי הדברים המרכזיים ביותר, כלפי הטקסט שבו כתוב, כתוב המקרא, כלפי המשמעות שלו. כלפי התפילה, כלפי הריטואלים המרכזיים ביותר, הליטורגיה, הדברים שבהם עוסקים באופן יומיומי, ובאופן יותר רחב כלפי התפיסה של הבריאה והתפיסה של המציאות, וכפי שאמרתי, אפילו התפיסה של האל, התפיסה של מי הוא האל ואיך אפשר להתקשר איתו. אני רוצה להודות לכם על הקשב שלכם, אני רוצה לאחל לכולנו שבמוזיקה שנשמע בהמשך, נוכל למצוא קצת הדים לרעיונות היפים האלה. ואולי להצליח להבין קצת משהו מהדברים הסודיים שנשארים אניגמטיים גם אחרי שקוראים אותם כמה פעמים, בכתיבה של יצחק סגי נהור. תודה רבה לכם.